שר הבריאות מורה היום לשלוח פקחים מטעמו לבדוק את מצב המשחטות של העופות, זאת יום אחרי התחקיר שפרסמנו אמש. מנגד, במשרד החקלאות דווקא נשמעים אדישים. הרופא האחראי מוטרד דווקא בשאלה איך הגיעו הדברים לתקשורת. בינתיים חומרים נוספים ומטרידים שתיעדו תחקירני ארגון אנונימוס למען בעלי החיים, מראים את הטיפול הלקוי בעופות עוד בטרם הגיעו למשחטות. חיים ריבלין ממשיך לעקוב. התמונות הללו ששידרנו כאן אתמול לא הותירו את צרכני עוף אדישים. אתה נרתע מלאכול את העוף עצמו. גם אם אתה אוהב, גם אם אתה רגיל למאכל, אתה כן יכול, אתה כן יכול לעשות את השינוי בראש ולהגיד כאילו זהו. עשיתי שיתוף ברשתות החברתיות וביקשתי מכל האנשים שאני מכירה ואנשים שחשובים לי ויקרים לי לרכוש עוף. ולחשוב על זה שכל זה מגיע אלינו לצלחת, זה קצת מזעזע. גם שר הבריאות ליצמן ביקש לשדר מסר תקיף. נבדוק את העניין. ברור שאנחנו נשלח צוות לא רק לשם, לכל המקומות. זה בלתי נסבל מה ש... אם זה כל נכון מה שהוא אומר, אני מניח שזה נכון. בהחלט צריך לטפל בזה. אבל דווקא מי שאמור להיות הראשון לפעול ובתקיפות, הדוקטור סרחיו דולב, האחראי על הרופאים הווטרינרים במשפטות מטעם משרד החקלאות, נשמע אדיש. מוטרד בעיקר שהדברים יוצאים החוצה בתקשורת. זה מלמד אותנו שהיום העולם הוא עגול יותר ממה שהיה קודם. הכל שקוף. כל מה שאתם אומרים, מחר זה בטלוויזיה. כל מה שאתם עושים, או יותר נכון לא עושים, גם לטלוויזיה. הדברים נאמרו אתמול זמן קצר אחרי שממצאי התחקיר הובאו בפני דוקטור דולב. בהקלטה שהגיעה לידינו הוא נשמע משוחח עם הרופאים הווטרינריים מהמשחטות בכל הארץ, מפגש שתוכנן מראש. אל תהיו מופתעים, הלחץ הוא אדיר. אוקיי, אנחנו לא נוכל להמשיך להתגלגל. אל תתלוננו אחר כך אם אנחנו גם נעשה דברים יותר דרסטיים. כי אי אפשר להמשיך ככה. כן, הלחץ הוא לחץ ציבורי, לא כורח שנובע ממצבו הירוד של הפיקוח. זה לא קטע. אל תגיד לי שאני אמרתי לך. אם אני הייתי עובד, אני הייתי צורק הכל. אתמול הראינו כיצד הפקחים מתקשים לנטר מחלות ועופות פגומים. כעת ננסה להבין כיצד בכלל מגיעים העופות החולים למשחטות. קורא לך שהמחלה היא ממש לפני השיווק, מה אתה עושה? מקדים אותו? מקדים את השיווק? אם זה משהו קריטי, זה בלי משק אחר שהיה בתוכנית. ואז אתה מכניס אותה מוקדם לשיווק כדי שהמחלה לא... זה? שיהיה לו פחות מוטה, שיהיה לו מוטה. את הדברים השמיע מגדל עופות עבור מפעל עוף הגליל המספק תוצרת גם לתנובה. עופות חולים נשלחים למשחטה כדי למנוע נזק כלכלי למגדל. בכלל, יש הרבה תחלואה בלולים, שהסיבה לכך, תנאי הגידול הקשים, שכל קשר בינם לבין מהלך הגדילה הטבעי, מקרי בלבד. יש כאן ניסיון להביא משקל מקסימלי של העוף בפרק זמן קצר מאוד. עושים את זה באמצעים שעושים את זה, אבל בסוף באמת מקבלים עוף שהוא לא יכול בטבע לא היה מסוגל לשרוד בכלל. זה כבר לא דומה לתרנגולת שהזקנים בינינו זוכרים שהייתה רצה בחצר והיו אוכלים אותה בצהריים. הגידול של העופות והפגיעות שלהם מחייבים שימוש נרחב בתרופות. סוד גלוי בתעשייה, המינונים של התרופות הן המלצה בלבד, וגם פה הפיקוח כמעט לא קיים. זה עוד פעם לא מרישות. ולחץ המגדים הרופאים גם בגלל שמתפתחת רגישות הנמוכה, זאת אומרת של חיידקים. הם מתרגלים בכל אנטיביוטיקות שנותנו, כל חומרים פנימיים. המינונים הם פי שניים, פי שלוש מהמותר. אין גוף שעוקב
אחרי הנושא הזה. למה הם קיבלו אנטיביוטיקה פה? קיבלו חולים, היה פה תפיסה גדולה, אבל... תפיסה לא... לא יפה. אין פיקוח אפקטיבי על בריאות הציבור, נדמה שאין פיקוח בכלל על חוק צער בעלי חיים. עופות מתחסים לתוך כלובים בברוטליות, בדרך למשחטה. שם הם מוחזקים בצפיפות ללא אוכל או שתייה במשך שעות ארוכות, הרבה מעבר למה שהחוק מתיר. אז העופות נשארים שם כל הלילה? וצריך לתת להם לאכול ולשתות? פתאום, מה זה? להפך, כשנוגעים לפה, עופות, הם נמצאים בצום. אז נותנים להם רק לשתות? לשתות אתה לא יכול לתת להם, מה שאתה תתן להם? כי אתה יכול להוציא אותם מהכלובים. זאת הבעיה, בגלל זה הווטרינרים נגד דברים כאלה, זה קורה מדי פעם, אבל אין ברירה פשוט. אתמול לא גמרתם, זה לא בסדר שלא עושה לנו הכל. אי אפשר להחזיק אותם 24 שעות בלי אוכל, בלי מים, בתנאים של סטרס כזה. זה לא סביר. לא סביר לא כי אני חושב ככה, לא סביר כי משרד החקלאות קבע את זה. הפקחים הווטרינריים במשחטות מעידים כי התנאים הקשים בהם גדלים העופות, והיחס הברוטלי אליהם בדרך לשחיטה, פוגעים באיכות העוף הנמכר לציבור. שרשרת שלמה של פיקוח לקוי על המזון שאנחנו אוכלים. כתבנו, עוף זה אחד המוצרים הכי פופולריים על שולחן האוכל הישראלי. איפה שר החקלאות? מה הוא אומר? לא, שר החקלאות, לא שמענו את קולו, והערב הוא מוסר לנו את התגובה הבאה. הוא אומר שהוא צפה בתחקיר ושמדובר בחומרים קשים, ושאין בכוונתו לעבור על כך לסדר היום. השר הנחה את מנכ"ל המשרד לפתוח בבדיקה יחד עם הלשכה המשפטית, ואם ישנם גם היבטים פליליים. כבר בתחילת הקדנציה הציר אריאל שהוא נוקט בגישה של אפס סובלנות כלפי עבירות על חוק צער בעלי חיים, לכן הנחה להציב מצלמות מעקב במשחטות, מהלך שיחל כבר בקרוב. מעוף הגליל נמסר לנו, המפעל הקים מערך תובלה חדיש לשמירת רווחת העופות, אזורי קליטה ועבודה עומדים בתקנים חדשים בינלאומיים. נבדוק את הפרטים שהובאו בכתבה ובמידה וימצאו ליקויים הם יתוקנו. מלעוף מסרו לנו, במידה והעופות בלולים חולים, תרופות ניתנות על פי כל הנהלים והתקנות של השירות הווטרינרי. אין מצב שעופות מגיעים למפעל עם אנטיביוטיקה כפי שמתואר בכתבה. ואני אוסיף התפתחות מהשעות האחרונות. לבית המשפט המחוזי בתל אביב הוגשה היום בקשה לאישור תביעה ייצוגית נגד המשחטות שראינו בכתבה בתחקיר, על סך 174 מיליוני שקלים. אנחנו כמובן נעדכן במידה והבקשה תאושר. יותר מפעמים קודמות, הפעם באמת נבקש ממך לעקוב אחרי שני הפרקים האלו. תודה רבה לך, חיים.